למה לרצות זוגיות? למה שאני ארצה זוגיות, נכון? עכשיו תסתכלי, יש פה עוד בעיה. בואי נניח שאת אומרת, לא רוצה זוגיות. למה את לא רוצה זוגיות? כי את אומרת, בזוגיות אני צריכה לצמצם את עצמי. אני צריכה לאהוב דבר אחד, יותר משהו דבר אחר, לא רוצה זוגיות. עכשיו, להגיד אני לא רוצה זוגיות, למה אני לא רוצה זוגיות? בגלל החסרונות, נכון? בגלל שבזוגיות אני מצומצמת ברמה הרגשית. אבל אם את לא רוצה זוגיות, ואת תלכי עם זה עד הסוף, את גם לא תעבדי, את לא תוכלי, את לא תעשי כלום. למה? כי אם אני לא רוצה לאהוב עם תנאים, את למה שאני אתביית על מישהו ואהב אותו, ואהב אותו ולא אהב את האחרים? נכון? למה שאני אצמצם את עצמי? אבל זה נכון גם לגבי העבודה בבוקר. למה שאני אזדהה עם הרצון שאומר לי שאם יהיה לי כסף זה טוב, אם לא יהיה לי כסף זה רע? את כבר בזוגיות, את בזוגיות עם המחשבה שאומרת שכסף זה טוב. את בזוגיות עם המחשבה שאומרת שבריאות זה טוב. זה בדיוק אותו דבר, גם הם מאמללים אותך. המחשבה שאומרת בריאות זה טוב. כי אז שאין לי בריאות, אז זה לא טוב. יפה, מאוד גרוע אפילו. וכל פעם שאת... וכל פעם שאת שומרת על הבריאות, מה את בעצם עושה? בונה את הקשר הזוגי שלך עם הרעיון שאומר שזוגיות זה טוב. את ההיקשרות גם של הבריאות. נכון, נכון, נכון. ולכן אי אפשר לא להיות בזוגיות בכלל. כי לא להיות בזוגיות בכלל זה בעצם לצאת במשחק. לגמרי. אפילו שאת אוכלת, את בעצם מחזקת את הקשר שלך עם המחשבה שאומרת שלחיות זה טוב. ומה זה גורם לך לפחד יותר מהמוות, נכון? את יודעת שבסוף את תמותי. אז למה את ממללת את עצמך? למה לך למלל? למה לשחק? מה שבעצם באתי להגיד שזה אותו דבר. אוקיי, והתשובה... ולכן אי אפשר לברוח מהזוגיות לגמרי. אין אופציה של מילות, תקשיב, אני לא רוצה להתחיל לך, אין אופציית מילות כזאת. יש אופציה, כן, יש, דרך כלל יש אופציה, קוראים לזה להיעלם. יש ספר, את קוראת, את נעלמת, לא יודעת שום דבר, בסדר? אם נמאס לך, את אומרת, לא רוצה יותר נפרדות, לא רוצה יותר צמצומים, יש ספר, הפכת לתולים, סדר את הסיפור. אבל פה, בעולם הזה, את בעצם, כדאי לך לרצות זוגיות, מאותה סיבה שאת רוצה להיות בריאה, למה את רוצה להיות בריאה? מה אכפת לך, תהי חולה. זה אותו דבר. עכשיו, למה? כי זה מגדיל לך את החוויות, ריגושים, נכון שזה גם סבל, אבל זה גם מגדיל לך את הצעת הזה הפוכים. זה בעצם לנסות למצוא תשובה לשאלה למה לחיות, או למה להתאמץ לחיות, או למה אלוהים ברא את העולם. זה בעצם אותו שאלה. בכל מקרה, בתוכך, יש כבר את המנגנון שאומר לך, תרצי זוגיות. הרצון הזה כבר קיים. נכון, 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 נכון. כמו רעי לי שאני לבד. למה רעי לי שאני לבד? אני יכול להיות לבד. נכון. מה שאנחנו עושים פה זה מסבירים את החוקיות של המנגנון כדי שיהיה לך יותר קל לתמרן עם הרצון שכבר קיים בך. מה הבנת? הבנתי שאם אני לא רוצה זוגיות, אז אני לא רוצה רצונות. נכון. הרצונות האלה הם גם גורמים לי סבל, אבל... וגם הנאה. וגם הנאה, כן, אבל זה כמו כאילו זה לחיות בעצם, זה המשמעות של לחיות. זה להביא את עצמך לצמצום בשביל לרצות... אני לא יודע אם אני משתמשת נכון בצמצום, אבל להביא את עצמך לאיזשהו רצון, לאיזשהו חוסר, בשביל לפעול ולמלא את החוסר הזה, אחרת נעמוד בלי נעשה כלום, או נעלם, כמו שאתה אומר. נכון. וכל הסדנה הזאת הייתה בעצם איך לתמרן ואיך לעבוד ואיך להבין את החוקיות של הרצון הזה בזוגיות, אם אנחנו נעשה את זה בנושא בישול לאדומה. כי אם לא, אתה מקבל סחרחורת, כי יש בך שני רצונות מנוגדים, אחד רוצה נפרדות, אחד רוצה לחזור לאחדות. אחד אומר, אני רוצה את הלבד, אני רוצה את הבלי תנאים, אחד אומר, לא, אני רוצה עם תנאים. אתה מקבל סחרחורת, אתה לא יודע, והוא מתערבב לך.